עכשיו מה? לילה. יבוא מישהו יחליט לקרוא לזה עכשיו בשם אחר. אז מה, לילה יהיה משהו אחר? לא, זה בוקר, והבוקר יהיה לילה. כמו, אפילו, במדינה שלנו כבר לא נשאר אמת. איך אמר אותו צדיק? אמר, עד שהיה לנו לפחות משהו אחד במדינה האמיתי, שזה היה השעון, גם את זה עשו שקר. מה השעה? 9:56. מה פתאום? 8:56. לא, לא, שעון קיץ. מה זה שעון קיץ? חרטט, 8:56. לא, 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 שעון קיץ. שקר! הרב חיים קנייבסקי, השם ישמרו ויחייהו, בבית שלו, אין שעון קיץ, אותו שעון, הוא אומר זה שקר, אני לא מוכן לזה. תסתכלו אצלו בבית, 8:57. אין 9:57, אין שעון קיץ. כולם יודעים, באים לבית שלו, יש שעון רגיל, לא משתנה. אני השם לא שיניתי. תסתכלו את העולם בלי תורה, חוקים משתנים. היום מה שמותר היום, יהיה אסור מחר. מה שאסור היום, יהיה מותר מחר. אני זוכר, מי זוכר את הספינת השלום של אי בי נתן? המבוגרים שמנכם זוכרים. The boys of peace. אתם זוכרים? No more, no blackshot. מה קרה? הוא היה מסדר מחוץ למים הטריטוריאליים. למה? אי בי נתן היה עושה עבירה על החוק, הוא התחבק עם ערפאת. אחרי זה, פעם לדבר עם ערפאת ועם אשף, זה היה איסור דאורייתא. אחרי זה הפך למצווה מדאורייתא ומדרבנן. מי שליקק לערפאת את הטיטול על הראש, זה היה החמיר. ורבי ניקק לו את הטיטול שלו, תגיד לי זה, מותר או אסור? תלוי מתי. משנה עיתים ומחליף את הסימנים. הלו, אמת. יש אחת. למה אתם משגעים אותנו? פעם מותר. תראו לי בתורה רבותיי משהו אחד שהשתנה. אני עכשיו מוריד את המעיל, את הזקן, את הכיפה והולך הביתה. אחד שהשתנה. לא תמצאו בחיים שלהם. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אם יבוא בן אדם אחד וינסה לשנות את התורה, הוא אף מההיסטוריה. יהיה רב הכי גדול, ישר מוצאים, אומרים זה, בררה. הוא השתנה.